לא נושכים, לא אוכלים את זה, נו. מגרדים את זה, מגרדים. הלו, לא לנשוך. מה זה עוזר שאת נושכת? לא יהיה בסוף מה לגרד. נו, ווזוקסטי. היי, בנות, בנות. נו, שייפו את הציפורניים. היי, ויי. אפילו לא הראיתי לכם איך עושים את זה, אני בעצמי, כמו שהמליצו לי. גרדו כבר. הסגייט ניש, נו, כמו שאומרים אצלנו. לא הולך. טוב, אולי. נו, נראה. נו, אש, למדי את קראש. נו, יאללה, נו. נו. עניין יש. רק לעשות את הפעולה הנכונה, נו. אוכלים. קצה הזה אחרי זה קצה הזה. נו, מה יהיה? זהו? טוב.